נלחצתי מהאזעקה. למה נלחץ מהאזעקה? את גם נלחץ. לא, אבל למה את נלחצת? כי שמעתי פתאום את זה. עכשיו את בסדר? טיפה. אתה מביא לכם את הספר ואבא. את תמיד איתנו, ממה. למה את מפחדת? לי? לא, אני לא מפחדת. אז למה אמרת את זה עכשיו? כי אני אוהבת אתכם. גם אני אוהבת אותך, נשמה שלי. אני יותר. טוב. ממן. שומעת? יש להם אלוקים בשמיים, הם יודעים איזה אלוקים. הוא אבא של האבות, זה. אבל למה שיעשו דבר כזה? הוא צריך לבדוק כשאף אחד לא עושה טילים. במקום שהערבים יהיו רעים, שיהיו טובים קצת, שיתחשבו באחרים, אחרי זה אף אחד בכדור הארץ לא יהיה. אם הם יהרגו כל הזמן. מה יהיה פה? דווקא שהם יהיו? צודקת. חבל שהם ערבים רעים. חבל שמה? שהם ערבים רעים. אז למה רצית להיות, אמרת חבל אנחנו הלא ערבים? כאילו, למשל. למשל מה? היינו ערבים רעים, למשל. והיינו יכולים לשגר להם את הטילים האלה. אם הם היו מאוד מאוד רחוק. אז גם הטילים יעופו מאוד מאוד רחוק אליהם. לא, כולם צריכים להיות טובים. כן, אבל למה הם רעים? הם היחידים בעולם שהם רעים ערבים. ויש גם יהודים רעים. לא כל כך. לא, כאילו, אין, אבל יש כאלה שרבים כל הזמן.